שלום לכולכם. אנחנו חוזרים עם הסדרה של עשרת הדיברות. אנחנו היום נעסוק בעזרת השם בדיבר השני. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. בפעם שעברה דיברנו על ההקדמה, על הקשר עם אלוקים, על כך שאלוקים מוכן לעשות למען ישראל הכל ומוכן להפוך את העולם בשבילו. נקודת המפגש הראשונה בין אלוקים ובין עם ישראל כעם הייתה ביציאת מצרים. יש לנו יחס מיוחד אליו, לאור היחס מיוחד שהוא נתן לנו, ואנחנו רוצים להמשיך אותו, הוא רוצה להמשיך אותו, ואנחנו מעוניינים להמשיך אותו. וזה הדיבר הראשון, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אבל לדיבר הזה יש צד שני למטבע. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. לא, אתה לא יכול להצעיר נאמנות. אין אפשרות שאדם יבוא ויצעיר נאמנות. אדם יבוא ויאמר לאשתו, תראי, אני כל כך אוהב אותך, את משהו, משהו בשבילי, אבל יש לי את אותה מערכת יחסים גם עם 15 אנשים אחרות. זה לא הגיוני, זה לא עובר. כי לכל אדם יש מעגלים חברתיים. יש מעגלים חברתיים מאוד, מאוד מצומצמים. יש מעגלים חברתיים רחבים יותר, רחבים עוד יותר. יש יחסי משפחה, בני זוג, הורים ילדים, אחים אחיות, בני דודים, שכנים, חברי כיתת לימודים, חברי מקום עבודה, חברי מועדון ספורט, אנשים שגרים באותה עיר, אנשים שגרים באותה ארץ, אנשים שנמצאים באותו עולם, הם בני אדם כולם, זה גם קבוצה. בני אדם להבדיל משאר בעלי החיים בעולם. ולכל מעגל חברתי יש לנו יחס מיוחד. זאת אומרת, יש לנו מערכת של ציפיות מהמעגל החברתי הזה, ויש לנו מערכת של נתינה כלפי המעגל החברתי הזה. כל אדם באשר הוא אדם, כך צריך להיות על כל פנים. וככה זה ברוב האנושות, אכפת לו מהבן אדם השני. זאת אומרת, אני לא יושב במדינת ישראל וחושב כל היום מה קורה שם עם אנשים באינדונזיה, או במקום אחר, בחבל ארץ אחר, כלשהו בעולם. לא. אבל כאשר אני אפגוש אותו, אדם מול אדם, כאשר נהיה שנינו באיזשהו מקום זנוח, שכוח אל, באיזה מדבר מסוים, ורק אני והוא, אם אין לנו איזשהו משקע קדמון, ואסור שיהיה כזה דבר, אז אנחנו, יהיה לנו אכפת אחד מהשני. ואם אני אוכל לדאוג לו לעוד קצת שתייה כדי שהוא יחזיק מעמד, ואם יוכל לדאוג לי לעוד קצת מזון כדי שאני יחזיק מעמד, אנחנו נעשה זה אחד לשני. כי מעגל חברתי של בני האדם מייצר מערכת של קשר מסוימת שמובנת לכולנו. וכל אחד משועבד לה ברמה זו או אחרת, מרצונו הטוב. ככה אנחנו בני אדם. אבל אני לא אבוא לחתונה של אותו אחד שפגשתי אותו רק לפני דקה, ולא אפגוש אותו יותר בחיים של ב-80 שנה הקרובות. לא אבוא לחתונה שלו. אבל אני כן אבוא לחתונה של השכן שלי. זה מעגל חברתי מצומצם יותר. אבל החתונה של השכן שלי נורא משמחת, אבל מאותו שכן אני לא מצפה שיצא מגדרו אם אני צריך איזו עזרה נורא גדולה, אני צריך הלוואה כספית מסוימת. לא מצפה. אבל מאח שלי כן. זה מעגל מצומצם יותר. ויש מעגל מצומצם עוד יותר, זה מערכת משפחתית פנימית, קרובה, הורים וילדים, בני זוג. מערכת נורא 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 אינטימית. שם אנחנו חולקים דברים שלעולם, אבל לעולם לא נחלוק אותם עם אף אחד אחר. וזה מה שהופך אותם למיוחדים. זה שאני חולקת אותו דבר רק איתה, והיא חולקת את, היא חולקת את אותו דבר רק איתי, זה הופך את הזוגיות שלנו למשהו מיוחד. את אותם דברים שאנחנו שומעים רק לקשר הזה שנמצא בינינו ואך ורק בינינו, זה מה שהופך את הקשר שלנו למיוחד. אני לא יכול לבוא ולהצעיר על הצהרת כוונות נהדרת שיש לי קשר מאוד מיוחד רק איתך, ואני איתך עושה רק דברים מסוימים, דברים שאני לא עושה עם אף אחד אחר בעולם, וכן לעשות את זה. אנחנו לא יכולים לבוא כעם ישראל ולומר לאלוקים, אלוקים, אנחנו כל כך רוצים להיות בקשר איתך, אתה מיוחד, אנחנו כל כך אוהבים אותך, אבל אנחנו, יש לנו עוד 15 כמוך. זה לא ייתכן, זה משפט שלא עובר. כי כל מה שמיוחד במשפט הזה, זה שהוא מיוחד. שיש לי יחס מיוחד רק לאלוקים. וממילא אין לי יחס דומה לאף אחד אחר בסביבה. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא ייתכן. לא ייתכן הדבר הזה, אם אמת הדבר, הדיבר הקודם, אנוכי אדוני אלוהיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים, הנגזרת הראשונה של אותו דבר, זה המשפט הבא, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא יכול להיות. זו בגידה, זו חוסר נאמנות, שאתה מנהל את אותה מערכת יחסים שאתה מנהל איתי,
אתה מנהל עם אנשים אחרים, עם ישויות אחרות, עם אלוהים אחרים. אבל בואו ננסה להבין בכלל מה הרעיון הזה של אלוהים אחרים. כי כאשר אנחנו משתמשים במינוח הזה אלוהים אחרים, זה נשמע כביכול, ישנה אופציה כזאת. זאת אומרת, העולם הוא נורא רחב, יש כך וכך נשים בעולם, אני מבחינתי יכול לבחור כל אישה, ובחרתי אותך, אשתי, בחרתי, אני הכי רוצה אותך, או, זאת אומרת, יש אלטרנטיבה, ישנה בחירה ובחרתי אותך. זה נשמע לכאורה אותו דבר. יש אלוהים כזה ויש אלוהים כזה, יש אלוהים אחר, ויש אלוהים גדול יותר, קטן יותר, נחמד יותר, חייכן יותר, כועס יותר, ואני בחרתי את האלוהים שלי, שהוציא אותי מארץ מצרים, ומבקש ממני אלוהים, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, אל תנהל מערכות יחסים נוספות עם אלוהים אחרים. זה נותן מקום לטעות, כביכול יש אלוהים אחרים על פניי. אין זו הכוונה. לא זו הכוונה שבאמת ישנם אלוהים אחרים. איך הגיע הדבר הזה בכלל? איך השתרשה הטעות האיומה כל כך בהיסטוריה של העולם, שאנשים טעו ונתנו כוח, ייחסו כוח לישויות כאלו אחרות? בואו נחזור לאדם הראשון. אדם הראשון יציר כפיו של בורא עולם. לאיזה בית קברות הוא הלך כאשר היה יום השנה לפטירתו של אבא שלו? מה? שום בית קברות, נכון? אדם הראשון הסתובב אחורה, ראה את אלוקים. אבא שלו היה אלוקים. אדם הראשון לא נולד מאף אחד, ואדם הראשון היה ברור לו שיש אלוקים. אדם הראשון לא היה מסוגל לעבוד עבודה זרה. מה זאת אומרת? מי שברא אותך, מי שעשה אותך, מי שנותן לך את הכל, הולך, אתה הולך ו... לא, אדם הראשון לא הייתה לו בעיית כזאת. וגם כל מי שגדל לכאורה על ברכיו של אדם הראשון, בניו של אדם הראשון, הוא נכדיו של אדם הראשון, אדם הראשון לפי מה שכתוב בתורה, חי מאות שנים ארוכות. למעלה מ-900 שנה חי אדם הראשון. נולדו לו בנים, נכדים ונינים, וצאצאים, כהנה וכהנה, וכולם פגשו את סבא, וכולם ידעו, יש לי אבא, יש לי סבא, יש אבא של סבא, ויש עוד אחד, ויש אדם הראשון, ומי לפניו? רגע, אלוהים? אלוהים, מה? אותם אנשים לכאורה לא מסוגלים להבין בכלל תפיסה אחרת של אלוהים אחרים על פניי. אותם אנשים חיים את אלוקים ככה. הם מכירים את יציר כפיו הראשון של אלוקים, הם מדברים איתו כל יום, הולכים להגיד לו ערב טוב לפני שהם הולכים לישון לסבא הקדמון שלהם. אז איך מתבלבלים אותם אנשים? והם מתבלבלו. לא אדם הראשון, וגם לא בניו. אבל נכדו של אדם הראשון כבר, אנוש, בנו של שט, נכדו של אדם הראשון, הוא כבר טעה, ועבד עבודה זרה. מאיפה זה מתחיל הסיפור הזה? מה ההיגיון? מה עובר עליו על שט? על אנוש, סליחה. מה עובר עליו על אנוש? הוא יושב על הברכיים של סבא אדם כל לילה. סבא מספר לו סיפור לפני שהוא הולך לישון. מספר לו איך העולם נברא. מספר לו סיפורים. אין לו שאלות, אין לו תהיות. איך קורה כזה דבר שנכדו הראשון של אדם הראשון? לא הראשון. הכרונולוגי. נכד, נכד. בן אחר בן. אדם שט אנוש. נכדו של אדם הראשון כבר הולך ועובד עבודה זרה. אנוש לא היה טיפש. אנוש היה אדם חכם מאוד. ואנחנו צריכים לדעת דבר מאוד חזק. למרות שבדברי הנביאים אנחנו נוכל למצוא לעג, בוז לעבודה זרה. למשל הנביא ישעיהו מתאר ככה בציניות, הוא מתאר את האדם שיוצא בבוקר, יוצא ליער, לחטוב עצים, והוא לוקח את הגרזן ועושה בוז. 2-3 מכות והוא קורט את העץ. ויש לו עץ, מה הוא עושה עם העץ? הוא מבקע אותו לכמה חלקים. הוא לוקח חלק אחד ועושה ממנו פסל. מגלף אותו יפה. עושה ממנו פרצוף יפה וגוף מדהים, מרשים יפה יפה. הוא שם את הפסל הזה בפינת הסלון, וכל בוקר הוא משתחווה לפסל, והוא מפנק את הפסל, הוא דואג לו לארוחות טובות, והוא אומר לו לילה טוב כל לילה, והוא מכבד אותו מאוד מאוד. הוא אומר ישעיהו הנביא, רגע, ומה עשית עם הבקע עץ השני, עם הגזע הנוסף שנשאר לך, מה עשית איתו? חתכת אותו לקוביות קטנות יותר, ועשית ממנו פחמים, ועליו אתה עושה חביתות כל ערב. זה רציני הדבר הזה. זה רציני שאותו עץ שאתה עושה ממנו חומר דלק, חומר בעירה כדי לבשל עליו חביתות, זה בדיוק אותו חומר שעשית ממנו את הפסל, והפסל הזה פתאום מקבל משמעות. הפסל הזה פתאום מקבל יכולות, מטאפיזיות, הוא יכול לפעול, הוא יכול לעשות. ככה אומר ישעיהו הנביא. זה ציני.
וזה נכון לפעול בדרך הזאת. אבל עדיין אנחנו צריכים לזכור שאותם אנשים שעבדו עבודה זרה, אותם אנשים הראשונים בהיסטוריה שעבדו עבודה זרה, טיפשים הם לא היו. כלל וכלל. הם לא היו טיפשים. ותהליך העבודה זרה עבר תהליך ותהליך ותהליך עד שהוא הגיע לצורה שהוא היה כמו שהיה בתקופה שהתורה מדברת, כמו באותה תקופה שניתנו עשרת הדיברות ואלוקים ירד בהתגלה על הר סיני ואמר לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. זה תהליך שהתפתח. אנוש חושב לעצמו, העולם שאלוקים ברא נראה עולם עם היררכיה. נראה העולם עם סדר מסוים. הרי כשם שהדגים, סביר להניח שהם לא באותה רמת חשיבות של האדם, האדם יכול לעשות שימוש עם הדגים, הדגים לא יכולים, לא מסוגלים לעשות שימוש עם האדם בדרך כלל. אולי כאשר איזה דג טורף ימצא אדם מסכן ללא יכולות עזרה, אז הוא באמת יוכל אותו. אבל כדרך העולם, האדם עושה שימוש בדג הרבה יותר ממה שהדג עושה שימוש באדם. אומר אנוש, כשם שיש היררכיה כזאת של דומם, צומח, חי, מדבר, האדם, אני רואה משהו יותר גבוה בהיררכיה הזאת. אני מסתכל למעלה, אני רואה שמש, ירח, כוכבים, אני רואה מערכת של גרמי השמיים, מערכת מדהימה, מערכת עוצמתית, שאין לאדם יכולת נגיעה בה בכלל. עוד לא עלו על הירח בזמנו, אבל תעזבו את הירח, בוא נלך על השמש כרגע. ממרחק שנות אור שאתה מתקרב בסנטימטר אחד יותר מדי, אתה נשרף. ישנה היררכיה מאוד ברורה בין האדם ובין השמש, השמש היא מעליו. ואומר אנוש לעצמו, אופס, מדוע אלוקים עשה את זה בצורה הזאת? האם אלוקים לא רצה לרמוז לנו שאנחנו צריכים לכבד את המערכות הללו? את השמש, את הירח, את הכוכבים, את כל הגלקסיות המדהימות הללו, העוצמתיות הללו? יש היגיון בדבר. אלוקים רצה שניתן לזה מערכת של כבוד, כי אחרת הוא לא היה מראה לנו שהם באמת מעלינו. וככה התחילה תפיסתו של אנוש. והוא התחיל לכבד אותם, את מערכות השמיים, את השמש, את הירח ואת הכוכבים. אבל כשהוא ישב לעצמו בלילה וחשב לעצמו עוד קצת, אז הוא הגיע למסקנה הרבה יותר עומקה, לדעתו. הרבה יותר עוצמתית לדעתו, והוא חושב ואומר לעצמו, רגע, מדוע אלוקים עשה אותם יותר עליונים רק כדי שאנחנו נכבד אותם? כבוד צריך להיות תמורת משהו. אתה לא מכבד אדם סתם. אתה מכבד אדם כי הוא שווה את זה. כי זה מוצדק, כי הוא חכם מאוד, כי... לא יודע מה. כל אחד יכבד אדם בגלל מה שהוא מבין. אבל בגלל שיש לו משהו, לכן אתה מכבד אותו. אם אלוקים רוצה שאנחנו נכבד את השמש, את הירח ואת הכוכבים, כנראה שיש להם משהו. מה יש להם? מה יש להם לאותם מערכות השמיים המדהימות כל כך, המיוחדות כל כך, העוצמתיות כל כך? יושב לו אנוש בלילה וחושב ואומר, הבנתי. אלוקים... גדול. אלוקים עוצמתי. אלוקים ענק. ולא נאה לו לאלוקים להתעסק פה בקטנות שלו יום יום. בחתימות שנחתום. אלוקים עובד בגדול. אלוקים הוא פרויקטור. הוא מוציא דברים ענקיים. הוא לא איש שטח שעושה עוד פרט ועוד פרט ועוד פרט. לא נאה לו. מה עושה אלוקים? העמיד משרתים. פיזר סמכויות. נתן לשמש סמכות אחת. לירח סמכות נוספת, לכוכבים סמכויות נוספות. התוצאה היא שאני מופעל לא ישירות על ידי אלוקים. אני מופעל על ידי השמש, ירח, כוכבים. לא סתם אלוקים רוצה שנכבד אותם, כי בסופו של דבר אנחנו תלויים בידיהם. כך הבין אנוש. וזו כבר טעות מרה. אבל הטעות לא נעצרה כאן. והבאים בתור, אני לא יודע אם כל התהליך הזה עשה אנוש, אבל ההיסטוריה ככה התפתחה. הבאים בתור אמרו, אופס, יש להם כוח. לשמש, ירח, לכוכבים יש כוח. ומי אמר שהכוח הזה הגיע אליהם מידיו של האלוקים בעצמו? אולי הם בעלי כוח אישי משלהם, עצמאים משלהם? אולי השמש היא מספיק חזקה? היא אל בפני עצמה. היא כוח בפני עצמו. ככה שבו אנשים. זה לא התחיל ביום אחד. זה התחיל מזה שהבנו שצריך לכבד אותם. זה עבר שלב שאנחנו מכבדים אותם כי יש להם יכולות. וזה עבר לשלב הבא שהיכולות שלהם יכולות עצמאיות. כי אתה לא מכבד את הלורד שהוא כותב
נכון? אתה מכבד את הבן אדם שכותב עם הלאות, שמצייר עם הלאות. אם אני רק אתפוס שהשמש עושה כי אלוקים נתן לה את הכוח, זה לא באמת ראוי לכבוד. אתה באמת מכבד, אתה מכבד כי השמש היא עצמאית, כי היא יכולה לעשות דברים לבד. זו הייתה הטעות הבאה בתור. ואז באו אנשים והוסיפו על זה ואמרו, אופס, השמש היא דבר מדהים, אני צריך לעבוד השמש, אני צריך לנהל את המערכת יחסים מסוימת עם השמש הזו, זה דבר נהדר. אבל גדול עליי. האל הזה שקוראים לו שמש, הוא רחוק ממני. אין לי יכולת לתקשר איתו. יש לי יכולת, אבל קשה לי, כבד עליי, גדול עליי, רחוק ממני. אני חייב איזה כלי עזר, איזשהו סממן חיצוני, שיעזור לי לצמצם את הפער הזה. אני אעשה לי פה סימן קטן. מזכרת, משהו, דומה, משהו. צורה, צורה של שמש. צורה של שמש, היא תהיה אצלי פה בסלון, היא רק תזכיר לי שהשמש זה הדבר העליון והחשוב והמשמעותי יותר, ביותר בעולם. ומה? וצורה סתם זה הכל? לא, זו צורה מכובדת. זו צורה שאני צריך לכבד אותה. אני אנקה אותה כל יום. אני אדאג שהסביבה שלה תהיה מכובדת, כי אני רוצה לכבד. כי זה מזכיר לי את הקשר שלי עם האל שלי שהוא השמש, לדוגמה. וכך נוצר מצב שבני אדם מתקשרים עם עץ ואבן. דבר שהם אתמול עשו. עם אותו פסל שאתמול הלכתי ליער, קראתי איתי את העץ, ועיצבתי לעצמי פסל בדי עמל, אני מתקשר איתו. השלב הבעיה, שאנשים אמרו, הוא לא סתם נציג, הוא נציג שקיבל כוח. הפסל, הצורה של השמש, לא חשוב, כל אחד קיבל כוח מהדמות העליונה שהוא מסמל. ואנשים התחילו לתקשר עם הצלם, עם הפסל שנמצא בפינה של הסלון שלהם. וזה הזוי לחלוטין, אין ספק. זה מצחיק, זה מגוחך. אבל הם עוברים על התהליך, מבינים איך הדברים מתפתחים. ונוצר המצב בעולם, שרוב האנושות נתנה אמון בחפצים, שיש להם כוח, כי הם סמל של משהו עליון, שיש לו כוח כי הוא משהו עצמאי. בצורה של שמש, או בצורה של דמות, אדם כזה או אחר, קצת שונה, שהוא מסמל איזה דמות וירטואלית של אל שמסתובב, אי שם, בגלקסיות, אבל יש לו כוח עוצמתי משלו. יש להם כוח, כן, השמש מהירה. השמש מהירה בלי ספק. אבל השמש אין לה כוח עצמאי. אדם מסוגל לטעות ולומר, לשמש יש כוח, לאל כזה יש כוח ולאל כזה יש כוח, ואלים, זה כוחות, כוחות הטבע שמסתובבים פה בעולם. אז כינו אותם אלים, יש אל הגשם, ויש אל הרוח, ויש אל הילדים, ואל האהבה, ואיזה אל שלא תרצו. אלו כוחות והם כוחות אמיתיים, שאלוקים שם פה בעולם. אבל אלו כוחות שאלוקים מנהל אותם, ודומה הדבר לאדם שכותב עם הלורד על הלוח. שאף אדם לא יבוא ויתאה ויחשוב שהלורד הוא זה שכותב. כולם מבינים שהאוחז בלורד הוא זה שכותב. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פני, ישנם המון כוחות בעולם מסתובבים. כולם מתפקידים, אבל מי נותן את הכוח לכולם? מי נותן את הכוח? אנוכי, אדוני אלוהיך. אל תבוא ותיתה שהכוח שאתה רואה, את האור של היום, ואת הרוח השערה, ואת הים הומה, וכל הדברים הללו, אל תבוא ותיתה ותבין שאלו דברים עצמאיים. בלשונות קדומות של חכמים, לכל דבר כזה, לכל כוח שאנחנו קוראים היום כוח, כוח המשיכה או כוח אחר, קראו לזה מלאך. מדוע קראו לזה מלאך? פירוש המילה מלאך זה שליח. כשאני אומר כוח המשיכה, אני עלול לטעות ולהבין שזה משהו עצמאי. אבל כשאני אומר מלאך המשיכה, אז מישהו שלח אותו. מי שלח אותו? יש מישהו מלמעלה ששלח אותו. אומר אלוקים, אל תיתו. אל תיתו בכל רמה שהיא. אני לא מחפש מכם שתיתנו כבוד למערכות השמיים או לאחרים. אני לא נתתי עצמאות לאף אחד מהם. ולכן נציגות של כל אחד מהם בעולם היא שום דבר. פסל, צורה, כל דבר, זה שום דבר.
לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, קשר אמיתי, יש לך אך ורק, אך ורק איתי. אך ורק איתי, וזהו. לא ייתכן שאתה מצעיר לי נאמנות, ומנהל מערכת יחסים דומה עם אחרים, למרות שזה מגיע אולי מכוונות טובות אפילו. לא. אלוקים מנהל את כל העולם. לא קטן עליו ולא גדול עליו. זה מה שהוא בחר. אלוקים בחר להיות איתנו בקשר. כך דיברנו בפעמים הקודמות. אלוקים רוצה את הקשר הזה. הוא בחר להיות איתנו בקשר. איתנו, בני האדם, כן. זה נעים לו. זה טוב לו הדבר הזה. הוא רוצה את זה. ואם אלוקים רוצה, אלוקים לא עוזב. לא עוזב את העולם למקרה, ולא עוזב את העולם לשר כזה, או לשר אחר, לשמש, לירח, לפסל כזה או לפסל אחר. אלוקים מנהל את העולם לבד. אין עוד מלבדו. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניו. אין לנו היום עבודה זרה. בעולם המערבי שלנו, אין כמעט מציאות כזו שאדם משתחווה לפסל, לוקח לו איזה דמות ותופס אותה כאיזה משהו ייצוגי של כוח. לא קיים כמעט. אבל זה רלוונטי כל כך, רלוונטי כל כך. א', כי יש עדיין עבודות זרות במקומות מסוימים בעולם. אבל גם לתרבות שלנו, לתרבות המערבית, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא מפסיק להדהד ולא מפסיק להיות רלוונטי ולו לרגע. ואני אגע בשתי נקודות שהן נורא רלוונטיות מתוך הדיבר הזה שלא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. הנקודה הראשונה היא נקודה של איך לתפוס את היחס עם האל, עם האלוהים שלי. מה הבעיה בלתת כוח למישהו מסוים על הדרך? להבין שלשמש יש כוח, להבין שלמלך יש כוח, להבין שלפסל יש כוח. איזו בעיה יש בזה? מדוע זה כל כך מפריע לאלוקים? משום שבמערכת האלים יש הגבלה. אם ניכנס לתרבויות הקדומות של התרבויות האליליות, היה לעם שישב במואב היה לו אל משלו, ולעם שישב בפלישתים היה לו אל משלו, ולעם שישב בצור היה לו אל משלו. היו הרבה אלים. מה עשה אדם כאשר הוא גר במואב ולצורך מסוים היה צריך להעתיק את מקום מגוריו לפלישתים? מה הוא היה עושה? פשוט עבר אלוהים והייתה לו ברירה. מדוע? משום שאל מואב הוא עוצמתי מאוד, הוא גדול מאוד, אבל הוא משמעותי רק כלפי מואב. אין לו שום יכולת לעשות שום דבר בפלישתים. הוא מוגבל במקום שלו, בשטח הפעולה שלו. או היו אלים כאלה שבתפיסה היו מוגבלים למרחב הפעולה שלהם. זאת אומרת, לא מקום הפיזי, אלא למה הם מסוגלים לעשות. אל הגשם למשל, תפקידו היה לדאוג לגשם, אבל אין לו שום קשר לעזור לילדים. זה לא קשור בכלל. התפיסה האלילית נתנה משמעות שכל אל הוא מוגבל. וכשאתה מנהל יחסים עם אל מוגבל, הדבר שאתה הכי יכול לעשות זה ביזנס. כי כאשר מישהו מוגבל, אתה אומר לו, אני אעזור לך במקום שאתה צריך, ואז תמורת זה אתה תעזור לי במקום שאני צריך. זו תפיסה האלילית הקדומה. תעבדו אלילים, תעבדו לאלוהים, תעבדו לקוחות. אבל לצורך מה? תיתנו לאותו כוח את מה שהוא צריך, כדי שהוא ייתן לכם בחזרה את מה שאתם צריכים. זהו ביזנס. אברהם אבינו שפרסם את המונותאיזם בעולם, שהבין שכל הכוחות מרוכזים תחת כוח אחד, תחת אלוהים אחד, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, התווכח עם הרעיון. אברהם אבינו בא ואמר, הכל נמצא במקום אחד, זאת אומרת שהכוח האחד הזה שהוא האלוהים שלנו, הוא בלתי מוגבל. לא חסר לו דבר. ואם לא חסר לו דבר, המשמעות העמוקה שאני לעולם לא אוכל לתרום לו כלום. לא יצאה טובה, לא לעזור לו לסחוב את השולחן, לא... שום דבר, אני לא יכול לעזור לו בכלום. ואם אני לא יכול לעזור לו בכלום, זה משליך על כל מערכת היחסים שלי איתו. זו לא מערכת של ביזנס. זו לא מערכת עסקית, אני לא אתן לו והוא ייתן לי. זה המשמעות העצמתית שעומדת מאחורי עבודה זרה. עבודה זרה זה לנהל עסקים. עבודת האלוהים שלנו זה להכיר בכך שמאיתו הכל, והוא רוצה להיות איתנו בקשר. שום טובת הנאה אני לא מסוגל לתת לו. אין לנו עבודה זרה היום. אבל נורא נורא משמעותי איך אנחנו תופסים את עבודת האלוהים שלנו היום.
האם כשאני פונה לאלוהים, אני מנהל איתו איזשהו עסק מסוים? אני אומר לאלוהים, תשמע, אני אעשה מצווה אחת, ואתה תסדר לי את זה. או שאני מבין שישנה היררכיה, אני לאלוהים לא יכול לתת שום דבר. אבל אני אוהב אותו, אני רוצה להיות איתו בקשר. כי הוא רוצה להיות איתי בקשר. אבל לתרום לו שום דבר, אני לא מסוגל לתרום. זו נקודה אחת מאוד משמעותית, שאנחנו צריכים לצאת מהדיבר הזה, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פני. אבל הנקודה הבאה, נקודה נוספת בתקשורת שלנו עם אלוקים, שאנחנו חייבים לזכור. אין לך אדם. אין לך אדם ולא חשוב מה הוא יהיה. חשוב ככל שיהיה. פשוט ככל שיהיה. צדיק ככל שיהיה. רשע ככל שיהיה. שרוצה לפנות לאלוקים, והוא יצטרך עזרה. הוא יצטרך מתווך. לא! אלוקים לא העמיד שום מתווכים באמצע. אלוקים אוזנו קשובה לכל אדם באשר הוא. לאנשים החשובים, לאנשים הפשוטים, לאנשים הצדיקים, וכן, לאנשים הרשעים. לאנשים שהרשיעו, לאנשים שבעטו ברגל גאווה בדברו של אלוקים, אבל הם רוצים היום לומר משהו לאלוקים. הם רוצים לומר לו תודה על משהו קטן שהוא נתן להם. הם רוצים לבקש ממנו סליחה על משהו שהם עשו אתמול. הם רוצים אולי לחזור למותה ולתקן את עצמם. הם לא צריכים לשלוח מכתבים. והם לא צריכים מתווכים בדרך. הם לא צריכים להיכנס לא דרך עוזר פרלמנטרי כזה, לא דרך סגן ראש העיר, לא ראש העיר ואפילו לא ראש הממשלה, לא נשיא ארצות הברית, הם לא צריכים אף מתווך בדרך. הם פשוט פונים לאלוקים. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, אל תשתמש במתווכים. לא, לא, לא. אומר אלוקים, אני נגיש לכולם. לכולם אני נגיש. אני אלוקים של כולם. ולכן, לעולם, לעולם לא תצטרך אל תיתה וגם לא תצטרך אלוהים אחרים על פניי. לא תצטרך להשתמש בכוחות נוספים, בדמויי כוחות, כדי לתקשר איתי. תמיד, תמיד תבוא, תמיד תדבר, ותמיד תתקבל באהבה וברצון. תודה רבה לכם, ואני מזמין אתכם להשתתף איתנו בפעם הבאה, בהמשכה של הסדרה, בדיבר הבא, שלא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. תודה.